Why is it not here? Only microphone audio is begin, but survivor. Se nám doda vyhando. מה קורה אנשים? אני פה בברודקאסט, אופה יש לי צופה אחד. תודה. מה זה ברודקאסט? לייב. איך, בסוני? כן, אני עכשיו משדר את הרמבו. אה, תזמין אותי ואז נשדר ביחד. מה, אתה סתום? אה, טוב. רוצה להזמין אותך לברודקאסט? כן, למה לא? אה, אתה יכול להצטרף. תלך לפארטי ותלחץ עליי. ואז תעשה ג'וין עם ברודקאסט. וואץ' ברודקאסט. אה, אבל אז אתה צופה בלייב. רוצה לצפות או לעשות איתי? כן, וואץ' ברודקאסט. אני יכול לצפות בקטן כזה, ריבוע קטן בצד כאילו, או לא? לא! רגע, אתה רוצה לצפות בי? לא, טוב, איך מפעילים אני? תעשה שייר. איתה, אני בלייב. איתה, אני עושה לייב. עשיתי, מה זה עושה? יא תלחצו שייר על ה... שייר ואז ברודקאסט גיימפליי. ברודקאסט גיימפליי. ואז יוטיוב. ואז אמור להיות לך הגדרות כזה. נו, רגע חכה. או שזה נותן לך להירשם ליוטיוב, אתה צריך קודם כל להירשם ליוטיוב. טוב, מה קורה אנשים? טוב, מה קורה אנשים כאן רואים? אנחנו פה בברודקאסים, עידן, איתי, תגידו שאני... אז אתה צריך להירשם. אז איתי, אתם יודעים ששומעים אתכם. תגידו שלום. חברים, מי שרוצה להשאיר אותנו בסוני... קודם כל ולפני הכל אני מאחל לכולם לילה קסום. ושנה טובה, שנה טובה. נודר, יש לי שתי צופים באמא. מי? לא יודע, איזה... מי הוא שומע שצופה לך? ג'ון 1-2-3. ו... מי זה רועי? לא יודע. אז מה קורה אנשים, שנה טובה לכולם, או בשביל ג'ון, happy holiday. אני נמצא פה עם חברים שלי, תגידו שלום שוב, כי רק עכשיו הם נכנסו. שלום. שנה טובה לכולם. אני רואה אותך. הנה מיידה נודר. אבל מיידה יצחק, יא סתום. כן, התחיל המשחק, מה אתה לא רואה? יאללה, הלייב חברים כבר 3 דקות, תראו איך אני מתרגש, ואימא. מידן, אבל שומעים אותי בלייב? טוב, לא צריך. יאללה, אלה. מי שלא יודע, יש לי את כל השחקנים, ויהיו לי את כל השחקנים. איזה גבר. איזה גבר, חברים. יש לנו פה גברים מובחרים. מי עומד להיות דינגה? אנא מידה. יאללה, אנחנו פה בקאז'ואל. תגיד להם יובל קרי. אם אתם רוצים להשאיר אותם, אז תכתבו לי בתגובות. יש לכם, אני אשלח לכם את השמות. לא צריך, אם הם רוצים שיכתבו, איתי, מה, אני אגיד להם לך ב... שיכתבו, אם לא שמעתם אותי מקודם, אז שנה טובה לכולם. בדיוק. מה זה האלה הזה? לא, רואי, תגיד להם מי זה הפרוץ. אפשר לפרוץ פה מלמעלה. וואי, תאיך אתה מתלהב? תראה להם מי הפוס. אופה, מצאתי אותם. מידן, שים לי פה מגן, מידן פה. זוזולו מהדרך. אני טוב, אלה חברים, אני הולך לעשות קצת קילים. תצא
כן, יא סתום. נהגו רגיל. מישהו פורש שם למעלה. איפה, כאן? נראה לי שמישהו נתקע לי ב... אופה, ראיתי פה, ראיתי פיוז. איפה? במדרגות. הם הורידו את הדוק. הרגתי את הפיוז, הרגתי את הפיוז. רוצה לשים לכם פיוז. איי, איי, מאחוריי. איי-קיו. הנה איי-קיו. שיט, שיט, שיט. רציתי לסמן אותה, אבל היא עושה את המצלמה. איזה קיר, איזה קיר פלדה. מיינם. סתום. טוב, בכל מקרה. מה אתה עושה? פאק, פאק, פאק. איבנה, איבנה. היא תהתאמת. נו, נו, אבל לא נורא. בוא נסתכל פה, המיידן. מיידן, עכשיו צופים בך. תראה להם את יכול... הנה, לא ראית את איבנה? לא ראית את איבנה? מה, אתה בלומג'? וואי, שתהיה בריא, שתהיה בריא, טוב, מיידן היום לא בכושר. וואי, איזה מחבוא מגניב יש לו. נה, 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 נה. נו! מה, אתה לא רואה את הראש שלה, יא אפס? וואי, הוא כל כך אפס, הוא כל כך אפס, שזה משהו חריף. מה יש? מה יש? עכשיו הוא הולך למות. נו! וואי וואי וואי. נראה לי הוא עושה אייס, באמא. אה לא, בעצם הוא לא יכול. אבל אם עדיף שהוא יתחבא במיידן. אבל המחורה מגיעה. מה? איך הוא לא ראה אותו? מה? סתם סתם זה לא. יאהבו אותו. הוא לא מחורה מגיעה, הוא בשמאלה. יואו, הנה הדר גיימינג. מודר. בונה, יש לי צופים. גדול ילן. מה? איזה אפס? יו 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 יו. רק שתדעו שעכשיו אני בברודקאסט, אז אני רואה את המסך ביותר קטן. כאילו יש לי את התגובות בצד שאני בברודקאסט, ולמעלה יש לי את הזמן שאני בברודקאסט, וכאילו אני רואה כזה מסך כזה חמוד. כאילו לא קטן ולא גדול. טוב, אני בינתיים 8 דקות בלייב. אופה, מישהו שלח לי תגובה, בוא נראה. You live in Israel? Yes. הוא שאל את זה בכוונה, סתום. זה מישהו ישראלי. לך תדע פה כמו טרורית. תכלס. איתה, יש לך... אולם, אי אפשר לסמוך על אף אחד. תדעו. ילדים, ילדים, לא לדבר. מי שבא, בונה יש לי, בונה נודר לכם, יש לי, בונה נודר לכם, כבר יש לי 5 צופים. ואימא, הדר גיימינג, הג'רון הזה, רואי, שהוא רואי. ועוד איזה מישהו, לא יודע. כאן הדר עודד גיימינג, ואני משדר לכם מהלייב של רוב. בופוג. אני אוכל לעבוד. נו, מיידן, מה זה היה, מיידן? רגע, הדר גיימינג זה... לא, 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 הדר גיימינג זה מישהו שאני מכיר, הוא אחד הפרויים ברמבו. הוא אמר 100 ומשהו. אם אני לא... בסדר, אבל מי יהיה עוד? רואי, לא יודע, מישהו רואי. הג'ורן הזה מארצות הברית. ו... לא יודע, לא יודע איך קוראים לו, קשה לי לבטא. אני רואה את הרוב זה אני. איתה, איפה אתה, אה? איפה אתה?
אני יודע, סתם, בכוונה. אתם לא רואים מצלמות? תרגו מצלמות. אוי, אוי, אוי! מה? איתי, ראית את החור שם? איתי, יש פה חור, איתי. אתה רואה את החור? בקיר? כאיזה... תראה, תראה! וואי, איזה... מה? הרגת אותו? מימרן, תגיד שלום, כי אני בלייב. למי אתה בלייב? אני בברודקאסט בסוני, לייב בסוני, של רמבו. ויש לי כבר... יש לי כבר 5 צופים. בידן בפארטי, סתם. מימרן, יש לי בינתיים 5 צופים, שזה מכובד. מה זה 5? איך אפשר לראות לצפות? הם שומעים גם דבר. הם שומעים גם את הפארטי שלנו? כן, שמתי שישמעו. אבל אתה רוצה לשמוע? תלחץ עליי בפארטי, תלך עליי בפארטי, ותלחץ ל-Watch Broadcast. מה לראות? בוא נראה. אתה רואה? אני רואה. אבל מימרן, אתה צריך לצאת מהפארטי, כי אז תשמע אותי גם בפארטי וגם בברודקאסט. מה אתה רוצה? טוב, איזה ראונד אתם רואים? שלישי. שלישי? מימרן, אתה רואה את הלייב? לא, כמה אז? 2-1-1. בוא נמתחיל כל הזמן. לא, תראה את הברודקאסט בינתיים, מימרן. זה לא, תחכו לי אחרי זה, אבל עכשיו התחלתי לי. אנחנו לא מחכים לך אחרי זה. בואו, תחכו לי לראות אחד, כי אחד אצלכם. ואז אני צריך לראות את זה. מה זה קשור אבל? אז תחכו לי לראות אחד, לא משנה. מימרן, תגיד שלום ללייב. לא. לא אמרת שלום. אז רואי, תחכה לי אתה אחרי זה, אני רוצה לשחק איתך בלייב. מי אפשר לעשות את זה בלייבים? אדר גיימינג? כן. אדר גיימינג, בואנה, מידן. אז למה התחלת? מידן, שומעים אותך. מי צופה בלייב שלך? אני הייתי איתו בפארטי פעם אחת. אדר גיימינג? ג'ון? מישהו ג'ון? מישהו שקוראים לו רועי? מישהו שקוראים לו רועי? ולא יודע, מישהו שעמד על בתי את השם שלו, כי יש לו שם כזה ארוך, כמו של המוגבלים. אז אני לא יודע מה זה, ניר. נראה לי סתם מכיר מסריח. בקיצור מימרן 5 צופים, אבל כל מילה שתגיד שומעים אותך, אז רק שתדע. בואי, אני מזרק כמו מישהו רמה 113. אולי זה אדר גיימינג. אדר גיימינג צופה בלייב וסתום, הוא לא יכול לצפות ולשחק. פרימן זה בלייב. באמת? פרימן, אני בברודקאסט. תגיד שלום ללייב. תגיד שלום לצופים ולצופות. כמה צופים יש? 5. מי 5? מי אדר גיימינג הזה? אמרתי לך, מה אתה לא שומע? אמרת רק אדר גיימינג ועוד מישהו. יואו, נו, אדר, לא יכול לדבר. נכון, כולם מבלבלים אותי. קלטו קיל. הנה, וואי, איתי, אתה... תודה רבה. איפה איתי? איתי ליד איתי בשירותים. למה אתה אומר? אולי אחד מהטובים שלך פתאום החליט לצחק? מצחיק. אופה, צילמתי לכם מישהו. בוא נסתכל באיתי גם. איתי, עכשיו צופים בך. איתי, עכשיו צופים בך. שם טרמייט בחלון של החדר. בוא נראה, אני צריך לסמן אותו, הופה. טרמייט וריקווייט. כן. איתי, סימנתי לך. שמתי לב, תודה. הנה. גדול איתי. גדול.
כן, איתי, סימנו לך את הריקוי. ועוד אחד הגיע, עוד אחד הגיע. ויאש, איתי, איתי, יאש בא מהדלת הזאת, איפה שאתה מכוון. יש סקיל אסיסט. יש כאילו מפלוק, לא כאילו, אסיסט כאילו מפלוק. נראה לי כאילו. פאק. יוריד אותה כבר. איפה אמרתם לי אש? תקסה, תקסה. אש למעלה כזה, בחלון של החדר הכי למעלה. ממש בסופו של חלון, יהיה לי שיגע שם כזה, בחלון של החדר. איתה יורה בך. יורית. גדול. יופי את השנקה. לא יודע מה איתך, יוקר שם. וואי, איך היא הגיעה? מה זה, איך היא הגיעה לשם? אני לא מתקל. איזה פרו, מידן, זה היית לדבר ככה. אה, ככה? מידן, אתה רוצה מזלות? או ככה. יו. אתה יודע מה בואים מגילים עד הסוף? רגע? רגע? מה מגיל בזה? תקשיבו, אם אתם... סלאג' איתי, גם הבנתי משהו. אם אתם פוצעים מישהו, תנו לי להרוג אותו עם הסלאג' אם לא בא לי... תקבל כפושון. כפושון? תקבל קיר. הנה, מצאתי אותם. יופי. אני מצאתי אותם, איתי. יש שם במקום שרציתי. איתי, אני מצאתי אותם. פאק, אבל יש להם קווירה. מה זה, מה זה? איזה לאגים. אני מתחבא פה מאחורי הבקבוקים. מצאתם את כולם? כן. לא, רק אחד. נראה לי שמצאנו, הנה נו, הלאה זה קביירה. ראיתי אותו, הוא לא אחרי מה... מי זה? הצילום. אה, לפתוח, רואי רואי, לפתוח את זה, תסתכלו עליי. פתח את החלון. אה, אני הבנתי איך... לא, אני כבר עליתי. רגע, מחפש איפה אני. הגעתי. אה, מאחורה? אה, נו מה, זה קל. רילודן. איזה מחבוטו? What the fuck, what the fuck? What the fuck? אני בלה... שיט שיט, נפלתי, נפלתי מהעולם! נפלתי מהעולם, נודר! לא! יו יו יו! יו יו, אני שולח לכם. זה מצחיק, נפלתי, נפלתי זה מהעולם. אוי, את מיק ש... מה זה? אה. שנפלתי, ככה מתתי. איזה פרו? אני אראה תהרוג אותו, היא עושה לו הקוקו. מוזיקי! איזה הקוקו. איזה הקוקו. איזה זה יצורית. נורדיר נידה. נורדיר נדורים בשמחת התורה. איזה כיף. יואו. אין לי מושג איך אני מקום ראשון, אבל הוא גזר. על המין. איזה פונקציונר אתה ב-30 נקודות. אחי, אחי. מימרון סיימנו. MVP פעם רביעית היום, חברים. מימרון סיימנו. אם הייתי MVP עכשיו, זה היה פעם איזה שמינית. טוב. תתחילו. אני גרעון שלי, כאילו. אז תצא. אני
לא, זהו, תתחילו. פרידמן, פרידמן. בוא נשתי בוט. פרידמן. אה, גם לי יש בוט, קיבלתי 441 שקל. בוא בעצם, תזמינו את זה. חלש, חלש. בוא נשתי לכם גורים, אה? רואי, תזמין אותי. 671, יפסים. טוב, אני מזמין אותך. מזמין אותך, מזמין. היום קיבלתי על 2% ועל 14%. איך אתה יכול זה? רואי, מיידן, אתה כבר לדבר ככה. רואי, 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 רואי. היום אני... יש מצב שהיום אני מגיע כבר ל-21,000, אם אני חורש היום. אולי מיקרופון, אני לא אספיק לך. יש מצב, אם תישארו איתי עד מאוחר ממש. אני נשאר עד הבוקר. גם אם עכשיו, מעכשיו... פרידמן, פרידמן! אם עכשיו עד ששלוש, נעשיתי עוד סתם... פרידמן! כן, נראה לי, אבל... למה לא שומע את פרידמן? זה היה טרור סתם. למה? יש לי 19,350 חברים, הלייב כבר חצי שעה. 19,499 הלייב כבר חצי שעה. כמה צופים? 5 עדיין. אוי, אבל אם תמת, אם תמת, תעשה שיצפו בי. טוב. למה, אימן, אתה גרוע מדי? לא, באמת שנהייתי טוב. רק שתדעו שכל מילה, כל מילה שומעים. הייתי 3 MDT ברצף, וכולם עשיתי 7 קילים. אני יודע, אמרת, אני תתאר אותך. רק שתדעו ששומעים אתכם. לא, לא. בסדר, מה חושב שישמעו? כן, רואי, עשית מהלייב שלך, זה לא שנון שתוגל. נשבע זה מגניב, אחי. סוף סוף, סוף סוף אני יכול לדבר מול קהל. אה, רואי רושם לי, רואי רושם לי, מה זה? אה? איזה רואי? You are play, rainbow, אה, רגע, לא, לא, אה, כבר שאול אותי, זה היה ג'ון, ג'ון. רגע, רואי שואל אותי, you buy FIFA 18, כן, קניתי את ה-FIFA 18, את האייקון אדישן. רואי, רואי, למה אני שואל אותך ככה? מה? תצא ותתחיל. מה מידן? טוב. אני אומר לצא באורגון. אופה, יש לי עוד שאלה, עוד שאלה, חברים. רגע, רגע, מה זה? עוד פעם רואי. בוא נראה, אתה משתתף פה בלייב, אה? אני כמובן מה אתה רושם. You play Rainbow Six Siege. לא ראית מה הכותרת? מה השם? יש. אמרתי לך. מה אמרתי? איזה מזל. לא, אם היה יוצא האוס, הייתי מתאבד. על הדמשק כזה. אני אקח עם. אופה, ג'ון, ג'ון, עוד שאלה, עוד שאלה, בוא נראה. ג'ון, מה זה? You have all operator? Yes. I have all operator in Rainbow Six Siege, man. אוי, מידע, אני אפס. מה? אתה עושה צחוק מזויף בשביל הלילה? לא, מה קשור? וואי, מי מן? זה לא באמת תשחיק אותך עכשיו. נשבע שכן. נראה לי שאין, נראה לי הם למעלה. הוא ממוסחר. עכשיו הם ביצעו. איפה הם? במאסטר בדרום? יש קאפ כאן, יש פוס. איך ידעת? מידן, איך ידעת? ומידן, אחד מהאסונים? עוד אחד שכזה... וואה, למה אני עם השוטגן? כל הזמן אני עם השוטגן שלה. אני עם השוטגן של האינג. אני עם השוטגן של האינג. קוסמק. אני
יש לי לאגים, יש לי לאגים במשחק, חייב לאגים. מימרן, מימרן אני פותח. לא, אל תפתח, יש פה מיליון אנשים, חכה. אז חכה, בוא נעשה דבר כזה. חכה, לא, איפה הפיוז? איתה, איתה. בוא לפה עם הפיוז שלך, איתה, בוא לאיפה שאנחנו. סמק. איתה, בוא דחוף, איתה, יש פה קפקן, יש פה... אבל אתה לא מבין שיש פה יאגר? יש פה יאגר. אי אפשר לשים את הפיוז. אני פותח, אני פותח. אי אפשר לשים פיוז, אי אפשר לשים פיוז. תבינו. נשאר לי 5 חיים מהזה שלי. גם לי הורדת החיים, מימרן. גדול, מימרן. מה? הורדתי את כל החיים הברון. לא ידעתם, אני שחו... עליהם חיוונתי כל הזמן. מה? איך הוא לא מת? טוב, הרגתי מישהו אבל. Everybody's going to the party ever. יו, גדול מידן. הנה, הנה הוא, מידן. וואי, מידן ירק ושוט. מידן, הלייב שצופה בך, ככה אתה נותן דוגמה לשחקנים, גדול מידן. ראיתם עכשיו אני מרוכז. אז חברים, אם אתם רוצים לדעת את השמות של החברים שלי בסרני, אז תרשמו. כל מילה שלך נכונה, מידן. נכון. מידן, כל מילה שלך נכונה. מה גנב? מה הוא עושה? איזה קיל? מה אתה רוצה? גנב לי קיל! וואו! מידן, אתה יודע מה אומרים? לא בוכים על חלב שנשפך. פרידמן, פרידמן. פרידמן, אולי איתי... פרידמן, אולי תצפה בלייב. מתחבא תצפה, נו. יש לי, יהיה לי 6 כספים. היי. מה זה עשוי שם? הקצ'נקה, זה. מידן, הקצ'נקה הרס לך את הקורים הזה. עוד מסף שכזה. את האחוז. כי יש להם טוויק שחכם. הוא היית... אתה ממש חכם, אה? יש פה דורון. יש פה דורון, לא נכון. אני פה. הוא מעצבן כי אתה שם כאלה. אוח. השן של בלאז. מאיפה? הבנתי. הבנתי. אח, גלאז. הלו, סלאג'. בונה, כולם שמה. גדול, מימון, גדול. איתה, איתה, הוא בא מהדלת, כן. גדול. אבל אנחנו מפסידים. איתי, זה אתה נגד 4. מה? מה? אני
מכיר ביום שירתי בו, אתה תראו איזה שם. תראו, הוא עמד פה, ראיתי אותו. וואו, כס, וואו. אקשוט. אקשוט. וואלה, איזה טוב אני עם השוטגן. נשבע אני טוב עם השוטגן. וואלה, אני עם השוטגן של... בואלה, אני טוב עם השוטגן של לינג. טרמייט יכול לפתוח כזה, איך קוראים לזה? את הזה הממוגן? כן. יאללה, אני עם ה... אני עם ה... הלאה. מימרה, נשבע זה המשחק הכי טוב שהיה לך. לפי הנתונים שלך עכשיו, משהו מטריף. וואו, זה גרון. איזה כיף זה להראות מצלמות פה? אופה, הם במסה בדרום. המצלמות, מה זה בולטות? בידן. בידן. איזה מצלמה של פועים יש לי? אח. פרויצ'יט? כן, מה זה? יאללה, איך אני אוהב את השוטגן של לינג? איתה, איתה, תבדוק בדרון. חד עד, חד עד. אני בלייב. חגה, תגיד שלום ללייב. יש לך מקום, חדד. חברים, זה חדד, אם אתם רוצים לשחק איתו, חדד אחד הפועים. לייב, לייב בסוני. גדול איתי. מה? לא, אתה צריך להירשם לזה של יוטיוב. אתה לא יכול. מה? איך זה חזר? איך זה חזר? What the fuck? זה מעצבן הזה? איתה התחפה עליי, אני שולח דרום. איפה זה? איפה זה? אנחנו באמצע קאז'ואל. I know. מה? אה, לא, זה לא הפעיל אותך? מה אתה פאק, איתי? וואי, איתי, איזה מצחיק, היית כזה... בסדר, מידע, גם מקום שלישי זה טוב. אחד עד בינתיים יש לי 5 צופים. וואי, איזה סקור טוב אנחנו? עם חדד אנחנו עולים לשמיים. חדד. אני אומר לך, אני נהייתי פה. כן, נשבע ממנו, אני אשתפר. רוצים לראות משהו מצחיק? זה לא, אני לא יודע. כאילו, אני יודע, אתה צריך ללחוץ שיר. ואז ברודקאסט גיימפליי, ואז אתה צריך להירשם, לא יודע. ואז תלחץ ברודקאסט גיימפליי. פה, מימרן, מימרן. לא, בעצם לא צריך. עוד כמה דרונים, במכה. מה? עורתי דרונים הזה, שניגע איזה מקסים. רואים את הכדורים, רואים את הכדורים ששרקתי אותו. עורתי שתי דרונים? אני עושה לי דרונים, אני מתכסה כמעט עם דרונים. ערכתי 3 דרונים, אני חייב עוד 2. ואז תעשה יוטיוב. וואי איתי, זה המקום שלי, אבל בסדר. מידן, שמתי את המגן ככה. איזה אפשרויות? מידן, תראה, מידן, תראה, אבל. מידן, אי אפשר לעבור פה, קלוט. אני חייב לעבור מעל המגן בשביל לעבור. כאן. גדול. מה אני ללחוץ?
עזוב, עזוב, חדד, אתה... כן, אבל תחשוב שאם מישהו חצי שנה מנסה לעבור, אנחנו כבר נראה אותו מתישהו. הוא הכי עליתי למקום שני. זה גדר. בגלל שהרקתי את הצ'אנטה. אי אפשר לעבור מידע מסיתי. אפשר לעבור, זה כן. כן, בוא נראה. ילדים לאגים יכול. איזה פריקונים עברתי? אוריקי סטארטד, אה, חדד, התחלת אבל חדד לא... אבל חדד לא שומעים אותך בזה, כאילו עשית בהגדרות צריך לעשות אופה, יש להם מונטאג', מונטאג' עזוב, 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 חדד הוא מאחוריי, היית יזהר, נכון? מאחוריכם יש מי גם זה איזה לי כאילו עשית, אני לא מאמין אוי, תציב אותי מה? אוי, לא, להגדרות, אתה צריך להתחיל ברודקאסט חדש. אה, מישהו נתקע בזה. הכל בזכותי, כתוב לך. וואי, אליו שלי כבר 40 דקות. איתה, יאללה, תנצח. ואז תביא לי את המקום הראשון. תודה. לא, לא, מידן, לא מאמין, מידן. מה? איך ירדתי למקום האחרון? יו, מיידן, תאכל חרא באמא שלי. איך תזדיין באמא שלי? לך, לך מפה, מיידן, לך. לך, לך מפה. לא, אבל אתה יודע למה הוא מקום ש... הוא עושה מלא אסיסטים עם הפרוסט, נו, כן. בונה, מיידן, כל הזמן אתה עושה עם המהלך המיוחד של השחקנים קינים. עם הפרוסט אתה עושה, עם הקפקן אתה עושה. תן דחי מס... מה? כאילו לא שש קילים, כאילו בקזואל. אני קונה מאקו, שמקו. מה אכפת לי מאקו, שמקו? אני רוצה פיפה 17 כמו פרו. פרידמן, אני מתחדיה לרמבו? אז עושים קוסטום. לא, איזה קוסטום. אבל אין, מה לעשות? אבל אין, אנחנו שש. אני רואה איזה חדד. אני רואה איזה חדד. אני איתה איזה חדד. לא, לא, אני רואה. אני רואה איזה חדד. לא, אני רואה איזה חדד. אני רואה איתה. כן, כן, בואו קסטום, בואו קסטום, נו. נו, איתי, נו, איתי, אבל כסף, אנחנו נשארים פה עד מאוחר, איתי. מה, אנחנו נשארים פה עד מאוחר, איתי, תכבד. אבל חזד, אנחנו חייבים לעשות משהו עם כולם. יאללה, מתחיל קוסטום, באיזה מפה אתם רוצים? בל. אס. טוב, בל. אס חדד, אם אתה לא רוצה, אז נשים פרימן, כזמן. זו, זו, זו. אז בוא קוסטום. אם מישהו יש לו נגד קוסטום, אז עושים בלעדיו קזואל. כן, נכון? טוב, רגע. אני מזמין את פרידמן וחנן. קוסטום. כי אנחנו 3-3, אז זה כבר טוב. בואו אני מימרן ו... לא. זה לבית לבשרי. שום טום טעם. כן, ככה, ככה זה פחות. כן. רגע, אבל איפה פרידמן? פרידמן עשינו, עכשיו. חברים, we are doing a custom game in the house. In the secure area. אז תחלף איתי, אז תחלף איתי. לא רוצה. אה, כן, בעצם כן. לא, אבל הוא לא טוב באוס.
אז... לא, כוחות אבל. מה לא כוחות? מה לא כוחות? לא, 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 אבל מיידן לא רוצה להיות עם פרידמן. תתחיל. מה תתחיל? יסעתו, מימרן. מימרן, אתה פה? יופי. פרידמן. טוב, מה... פרידמן, פרידמן, למה הצעת? פרידמן. אבל למה פרידמן יצא? אני פרידמן ו... טוב, טוב. אחד עד מעט הסתום, הם כופלים אותם. טוב, רגע, יאללה. רגע, אני מסביר לכפופים שלי מה אנחנו עושים. אוקיי, we are doing now costume game. And secure area. זה לא כוחות, זה לא כוחות. אתם כופלים אותנו. אתם כופלים אותנו. אתם כופלים אותנו, אתם כופלים אותנו. אני לוקח את איתי, מימרן לוקח את סעדת, ואתה לוקח את פרידמן. אני לא לוקח את פרידמן. בואו שאני, שאני וחדן נתחלף. סתם, זה גם לקוחות. לא, שרוי ופרידמן יתחלפו. כן. אבל אז פרידמן. פרידמן, תהיה קווירה. זה לא כוחות כאן, סתום תפק כבר. מה? אז עושים... לא, חדד רוי ואני. טוב, תחליטו רגע, אני הולך רגע להתפנות, כי עד שתחליטו כבר יהיה יום כיפור הזה. שנייה. אני דקה הבא. טוב, החלטתם מה הכוחות? יש לי שש צופים. פרידמן, תעבור כבר, נו איזה אוהב. אז בואו נעשה, אני פרידמן וחדה, נמות שזה לא כוחות. סתם, זה ממש לא כוחות. אז שרוי יעבור וחדה תעבור. חדה תעבור ואז זה קוסטום הבא אני איתך, יאללה. יאללה. אוקיי, I'm started the costume and I doing a mute for my טוב, יאללה, ביי לכם, ביי לך, אבל אני שם מיוט עליכם, זה כל הקטע. לא, לא, לא מעניין לך, טוב, יאללה, ביי. מה לקחת? לקחתי אלה. פרידמן, קח ולקירי, בעצם אתה רוצה פרוסט. תיקחו שחקנים, תיקחו שחקנים. מימרן, מימרן. אוקיי. We are in master bedroom. Okay.
וואי, יש לי 6 צופים. מישהו בשם יורי יצטרף אלינו. מבמה. אוקיי, my friend take frost and recruit. מי מה אני את אותך? מה הכוחות? אני פרידמן ואתה. איזה כוחות? אני יכולה להגיד איזה כוחות? מה אכפת לך? זה בשבילך. טוב, יש פה גם ישראלים, אז אני מדבר כזה חצי חצי. אולי, אני מרן. מה, אתה בלומג'? אוקיי, I take Ella. מאיפה? טוב, מה אתם מציינים? מישהו יכול לבדוק לי איפה? מישהו יכול לבדוק לי איפה? אופה. הוא קיבל אלה, זה מה שאני יודע, רואה. איפה הוא עבר? לא יודע, הנה, הנה, ברור שאתה אותו. לא, הייתי קרוב. אוקיי, in this round, רגע, איך אומרים האויב? איך אומרים האויבים? אוקיי, my friend, we are a lose in the... You are, הנה. We are, אמרתי we are, לסתום. In the... at the... איך אומרים? Your enemy is win. יש לי 6 צופים, אל זלזל. טוב, הנה פולס ווולקרי. ופרוסט, כמובן. אתם לא מבינים שאם אנחנו רואים שיש לכם מגן, אתם לא מבינים מה זה, למי יש? מי כאן הוולקרי? חדן. נכון, הוא אמר לי. אוקיי, we are take ג'קל, קפיטאו, and אנינג. יואו! וואי, פרימן, כל הזמן שאני הולך לידך יש לי לאגים. וואי, הלייב כמעט שעה. פתחו. אז נראה לי אני פורקס מהקיקס. לא, חכה, אני אבדוק לך אם יש מישהו. ברור שבמאסטר יש. היי. פרידמן, בטוח אין מישהו בקיקס? בוורקשופ. לא, בוורקשופ אין אף אחד. לא. זה רובורוי, הוא בא אליך. ראיתי. ראיתי את בינה. נתקעתי בפורט, רואי, תעציל אותי. אני בוורקשופ, בוא. את מי, את מיידן? אני בא אליו.
מה הייתם? זה בגלל? כן, אני טוב עם השונגן שלו. אוקיי, we are win it. טוב, אני אקח ולקרי. צלמות שלי טובות. רוי, ראית שהייתי עם נועם? אז איך ראיתי לך את המצלמה? כן, כן, אתה יודע את המצלמות שלי. אמרתי לך אותה. הבעיה שהם יודעים, אני לא יודע אם הם יודעים אותם. זה מה שטוב בה. אם אתה עושה קוסטום, אז צריך מפה קטנה. איפה, נראה לי אני אשים מצלמה במקלחת, מה אתם אומרים? שמתי. לא, לא, יש לי מצלמות. שמתי, בטח שצריך. נו, זוזו. פרידמן, סליחה אחי. אורתי דרום אחד. יש לנו דוק? כמה חיים יש לך? 77. מה זה דוק? 77? טוב, אבל אל תזיז, אל תזיז, אל תזיז, אבל... שיט, הם ראו אותי. איפה שמת את הוולקרי? וואי וואי וואי, פאק פאק פאק. מהחלום של הדובי שמתי את המצלמה ו... זה מצלמה גם... פאק, הם ראו אותה. אם אני רואה מישהו אני מסמן לכם. אני על 15 חיים. איפה אתה? מהר. תן לי עוד אחד, מהר. פאק פאק פאק. פרידמן, ראיתי מישהו בדלת של ה... פרידמן, יש מישהו בעמדה של הגלאז נראה לי. תבדוק רגע. איך אני אבדוק? מצלמה, אני יודע, ראיתי כבר מזמן. תיכנס לוולקרי, אם אתה שואב את זה מלא פעמים, נראה לך שכר חורף. הנה, יש פה טוויץ'. שיט, יוריד את זה. איפה היא? וואי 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 וואי, טוויץ' הורידה לי את המצלמה. נשאר לך רק את המצלמה ונפלח. וגם מישהו נכנס משם. מימון, מאיפה? אחד מי. איזה קיל! איזה קיל! מה? יוכר אותי כזה מהר. הורדתי לו את כל החיים עם איזה. זה הביא קיל של 75. אוי, עליי ושעה. אוקיי, we are... הקפיטר זה טוב, אבל מישהו יש מישהו מאחור הארון, אתה יכול לראות משם. אוקיי, we are take now in קפיטר and dash and let's go win it. אין דראז'. יש. איך אני אוהב שם בגרש?
בטח חד עד הציע להם את הרעיון, תותח. לא חד עד הציע להם. חד עד רצה שלא, אבל הם רצו שיקים. איך אתה יודע? אני שומע את חד. כאילו לא שמתו, לא שמה לי. וואי וואי וואי, כולם באו על הדרון שלי. אני לא מבין, אבל אתם יודעים שאם אתם שמים מגנים אף אחד לא יעבור מעלינו, אז שמה אתם מבין את זה? שימו את זה בהפתעה. מה, מי עשה את זה? פרידמן. אדי, מה קרה? מה? חבר, בודאי נדיח לו? איך לא רציתי לו את שם? איזה רובי ברור, יש לי אש, לא כמה מאוד. פרידמן, הרגו אותך מלמעלה? כן. מה? וואי, יש לו, וואי, מי מענה שלי לחד עד שתי HP והוא עומד לקצת עליך. אחד עוד זה... על המימון, תראית בזריזות מהקיצ'ן. מהקיצ'ן. תוריד את המצלמה. עזוב, עזוב. גזר, מימון. טוב, עזבו, מימון הולך להפסיד. יופי, יופי. גדול, מימון. שלח, אני אומר כאן, וואי. מטוס. כן, מימון, תעשה. טוב מימון. גדול אתה מימון. אבל איפה הוא? עושים עליו הבידים. הוא עשה חור, הוא עשה חור. איזה אפס. הבנתי עליו נכון. יש כזה דבר שינוי כיוון, מכיר? וואי, איזה אצ'וט. משם. וואי. איך היית מורש? בוא נהיה גראז', רוצים גראז'? כן. אז מישהו ייקח מירה. פרידמן ייקח מירה. לוקח, כן, פרידמן, קח מירה. טוב, אני אקח. רגע, אז פרידמן, מה אוי, לא. אה, לא? אם זה מאסטר, אז לא. לא. צ'נו. לא. למה לא? כי עכשיו אני מבין. מה בא? מה יהיה? יופי מימון. אתה לא זז. עושים את המירה. אני לא סגרתי עם הכל, אבל צאת מירה. אה, אתה לא עושה מה זה מירה? כן, יחד. יא סתום. וואי, למה לא מיגנתם פה? מימון, מהר, מימון. וואי, לא, נו, פרידמן. בוא. אין לנו מיגון, אין לנו מיגונים. חסר לנו עוד מיגון אחד. הלך אני. הם שמו טרמייט. הם שמו טרמייט על המירה שלך. אני מת. טרמייט על המירה. אני מת. וואי, איזה רם גרוע זה היה לפרוץ לגראז'. להיות בגראז' כאילו. אל תפתח מימון. תהיה ותראה עליו על ה... מה? וואי, איזה רם גרוע זה לפרוץ בגראז' טעות שלי. מירה זה טוב, מירה זה...
אבל אף משחר, היה לנו מיני... הנה, הנה, אני אשמח אותו, אני אשמח אותו. תמיד אני אשתפר גם. חברים, הלייב שלי שעה ו-45 שניות. טוב, אני לוקח... בנה? טוב. אבל איך תדע, אולי הם לא יהיו בגראז'. אם הם לא יהיו בגראז'... סמק. מאחד אתם בגראז'? אני הכי קרוב לגראז', אני מודק. שיט, הם לא בגראז'. יש שיש, הם בגראז'. אחד הוא בשפרן. מה אתה מאמין לך, אדם? אחד הם נראה אמון. יש להם בנדיט, אוי לא. שיט, מה בנדיט? מה? אבל יש להם רק שלוש בנדיט. איך אתה יכול להרוס אותו? אתה לא יכול גם לשים את האינג. אז תהרוס. יפה, גם הצנמות הם יודעים לשים. פעם הבאה אני יודע מה לקחת את שלנו. טוב, יאללה, אני רוצה לפרוקס אקס, איך אני אשים? שניים בנדיט, יא אללה. מצפנים. מאיפה? תוריד לי בגראז'. מימרן, מימרן. טוב, אלא אני שם פה. הנה, שמתי, תתקר לי. וואי, איפה מה זה? המקום שלי. מה? איך לא הרגתי אותו? הוא שוכב. הנה הוא. תכניס לחדר ותרגו... מיידן. וואי, איזה פוקסיונר, מיידן. טוב, יאללה. פרימן, תקשיב. אני לוקח מגן. שיט. עשור. טוב, עכשיו אנחנו... הוא אמר לך יותר מאלף פעם, פרימן. כן, 16,500. איך לא הרגתם אותו? הורדתי אותו. אני הורדתי גם דרום. יופי, הורדנו כאילו שתיהם. איך, אני הורדתי אחד, אתה הורדתי אותו. ופרידמן הוריד אחד. טוב, פרידמן, אתה נכנס לחדר שאני אסגור. אבל אני בא לחדר, הוא לא אושית, לא שחד את שונות. אבל אני שאני לא בחדר, הוא אומרת. אני גם מעט על הקפקד. גדול. מה מאיפה? מאיפה? למטה, למטה. מה זה למטה? מאיפה שירדם בגר?
נו, מאיפה? אמרת לי למטה. קמנתי מאיפה שהעמדה של הגלאז הזאת, בחוץ. אתה ממש עוזר. הבנתי אותך. לא זה, לא זה. אז מה אתה עושה? נכון, יש עוד עמדה כזאת, נכון? את הגג. כן, הגג הזה. מה? אני יודע איפה. איפה שפרימון? כן, פרימון הרג אותו עכשיו, מהעמדה של הגלאז הזאת. הנה, הנה. אל תהרוג אותו, בבקשה, אל תהרוג אותו. טוב. לא, בואי, אל תהרוג אותו. אל תהרוג, חכה לו בחוץ. בואי, אל תהרוג. אני רוצה קודם שהיא תפיד. ואם הוא נשאר בחוץ, אל תהרוג. חדד אמר לו לא לצאת, חדד אמר לו לא לצאת. אז שלא יצא כל המשחק, מה בא? הוא הרס אותה. שיט, הוא הוריד את הפרוס, הוא הוריד את הפרוס, הוא הוריד את הפרוס. אפילו ממה, הוא הרס את הפרוס. לא הרצה. חשבתי שהוא יש שם בצד. אחי, הייתי את תשע חיים, זה הסתיימים העת שלו. אני מקווה לא שהם לוקחים גם, מאוד. אני לוקח... עכשיו אני אקח, לא, לא, לא טעמאית, מה אני סתום? ומה אני אקח, ג'קיל? פרידמן קר... מה הם לקחו? רגע, על מה גרעי, על מה גרעי? באמת? כמה אני רוצה לראות את הבנדיטים שלי כזה. טוב, ופרוסט? איזה מסכן? נימרו, אני מסכן. קסטל. יש, לקחתי ג'קל ועכשיו אני פורץ להם מה... רגע, אולי הם שומעים אותי. אולי הם שומעים אותי, אז... הם פתחו למעלה, אז אל תהיה. עדיף אותי לה... אלו בעצם לא... תורידו את המצלמה. גדול, פרידמן. יאללה, הם הולכים למות. נו, באותו זמן. מה? שמתי שם את הקליימור. וואי, איזה מה, איזה שוויון. בואו נהיה במאסטר עכשיו. אני, עכשיו אני נשאר קצת בחדר. גראז'. לא, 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 בואו במאסטר. אני עכשיו נשאר רק בחדר, ניסה, אני אהיה עם... כן, גראז', חרום כמובן, כן, כן. מה גראז', מה גראז'? שלא מה? מה? כן. גראז'. מימון, אתה שחקן טוב. מימון, אתה שחקן טוב, אני מבין. לא, את מצבורה פתקרת יכולה לברוח ממני. אני
מן אני מחבואים שלו. טוב יאללה, עכשיו אני שולח את ה... מנדל לבגג הגדול ש... לא לא לא! איזה קיל מטומטם! וואי, איזה קיל דפוק. זה קוסטום גרוע יש לי. יש, הם לוקחים גראז', הם לוקחים גראז', יש. יאללה, בחירו, כן, כן. אתה יודע שהוא שומע אותך. אני יודע, עשיתי זו כוונה, כדי שהם יפרו מאסטר. יש, הם לקחו מאסטר, יש. עשיתי זו כוונה כדי שהם יפרו את הזו. אימאלה, אתה יודע שהם גם שומעים, מה יש את החדל לקחה אלה? אתה יודע שהם גם שומעים אותך חדל. יאללה, אני מסמן מימים רם. עכשיו, חקסו וחקסי. עון לי מיקרופון, טוב נראה לי שיהיה שעתיים אני מחבא את הלייב. עוד שעה. יאללה, נמאס לי. מי מה לפה? אתה פתח פה? לא. מי פתח? שרקים? במקלחת. שיט, 5-4. טוב, אין הרבה מצחו. שיט, יש מישהו במקלחת, אחד הוא במקלחת עם האלה. איי, היא תהירה את זה. טוב, אלא, סימון, תראה לנו כמה אתה טוב. אם שמעת? אני מדיטקטיב. תותח. פיימן, תוריד את המצלמה. עזוב, אבל תוריד. אין, אני לא רואה. אבל אתם הורדנו אותה. אחד, אני מנהים. תן לו, תן לו רגע להיות בריכוז. איך שמעת להיות אחד אחד? בנו. זה היה מפרוסט, אולי יש שם... זה היה מפרוסט, אין... אין שם מפרוסט. ראיתי בדרום, אין שם מפרוסט. כנראה. אבל... איך הורד אותי כל כך מהר והם לא יצאו, זה לא הגיוני. תראה, תראה, אני חייב שתראה. טוב, שיחקו יפה. איך הורד אותי כל כך מהר ולא יצאו.
פורסים, בואו אותם כוחות, בואו אותם כוחות. מה השמדנו? מה השמדתם? וואי, אחד עד איזה קיל עשיתי לך שהיית בסולם של הגלאס? לא, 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 אבל רואי, רואי, נו, תענה לי, איזה קיל יפה, נכון? לא. עכשיו אחד עד וספרינו הם מתחלפים. לא, לא רוצה קסטור, לא רוצה קסטור. מה לא רוצה? שלוש, שלוש. אני, אחד עד ו... לא. אני רואי זה אחד עד נראה לי, אם אתם רוצים. לא, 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 לא. אתם תהיו בקשואל. טוב, יאללה ביי חבילים, אני חבילים. טוב, יאללה ביי חברים, מקווה שנהנתם מהלייב. יאללה ביי. לא, אחד הגלוב הקבוצה שלנו. די, גם אני לא רוצה פיפה, אני ממש. אני לא רוצה פיפה, אני ממש.